מה אמרה לי? שלום לכולם, אנחנו נמצאים כרגע על הסט של מריו. אז כמו שאתם רואים, אנחנו ממש מצלמים פה הכל, כל מה שאתם רואים בטלוויזיה מצטלם בעצם במקום אחד, באולפן. הם קצת עכשיו באמצע צילומים, אז לא נפריע להם. פה הקסם קורה, בעצם. היי חברים, אני משחק את מריו בסדרה מריו. אנחנו פוננים, אנחנו משחקים פה יום יום, שעות, כדי לנסות ולהביא לכם משהו שיהיה מצחיק ויהיה כיף. אז תבואו לראות, אני מקווה שיצא מצחיק כמו שלנו לפחות היה. איזה כיף פה, זה קאסט מדהים, אנחנו נהנים אחד מהשני חבל על הזמן. הנה בדיוק אבא שלי בא להגיד לי פה שלום. דוב עלי מאמין בקצת, מאמינים על איזה, חלוטין. באת להגיד לו שלום. אוקיי, זה החדר מנוחה שאנחנו לא כך נחים בו, וזאת שירה הס. תגידי. שלום, שלום. האמת היא שאני לא סובל אותה כל כך, היא בחורה לא נעימה ולא נחמדה בכלל. והקטע המצחיק הוא, סתם, אני מתה לה, היא נחמדה. והקטע הוא שאני והיא הכרנו לפני איזה שנה בערך, דרך חברים משותפים. ואמרנו, יא, איזה כיף אם יום אחד נעבוד ביחד. אמרתי את זה קודם, ממש ככה. היום הזה הגיע נורא מהר. כן. מהר מדי. די, למה ככה? אוקיי, שלום. זה החדר הכי חשוב בהפקה. אוכל! הכי חשוב. פה מכינים לנו אוכלים ומוצרי מזון כאלה ואחרים. סנדוויצ'ים. הנה, אני רואה פה אבוקדו. למה לא הביאו לי אבוקדו, שירה? שאלה מעולה, שאלה מעולה. את אוהבת אבוקדו? לא, אני קצת אלרגית לאבוקדו. אוקיי. ערני, אני רואה אותך כל הזמן ואתה צוחק. נכון? אתה צוחק. האמת שאני כבר באיזשהו שלב, הם יפסיקו לקרוא לי שחקן, הם פשוט יקראו לי צחקן. שחקן, וואי, יש בזה... אני כל הזמן צוחק. כל הזמן. קשה לסיים סצנה, קשה. כן, לא, את פשוט מתחיל לצחוק. את צוחקת? אני יותר מדי. מודה, מודה באשמה. מודה באשמה. מודה בכל. מודה באשמה. בסדר, מה אפשר לעשות? יש לך את מעד גן, דוב נבון, ריבר כאן, טלי אורן. וואי, טוב, טלי אורן. בואו נדבר על טלי אורן שנייה. כמו שאתם רואים, האווירה במריו היא מאוד מגבשת, אנחנו כל הזמן ביחד, באותו חדר, אחד עם השני, כיף לנו, צחוקים. הוא לא עוזב את השני, אנחנו כל דבר מתייעצים, כל דבר חשוב לנו. הכי חשוב האווירה בסט, תדעו לכם. שטלי שקסיכה. כמה סצנות מחכות לכם, כמה צחוקים. התחתונים רטובים. שיהיה בהצלחה. אני אלך ואתם תבלו. ביי, חבר'ה, ילדי יס, זה מופת.